כולכם, אני מברך אתכם שאתם באתם כל אחד בביתו לזום. זאת הסדנה הראשונה שלנו שאנחנו עושים, לא סדנה של מפגש פנים אל פנים, אלא סדנת זום. ואפילו אני מתרשם שיש יותר אנשים בסדנה הזאת מאשר בסדנאות האחרות, אז אפילו כשתסתיים הקורונה אולי אפשר להמשיך גם בסדנת זום. אז ישתתפו יותר אנשים מכל הארץ שככה קשה להם להגיע. אז אנחנו היום נפגשים עם אלי דקל, שהוא היה בשעתו ראש ענף אחד, ענף שטח באמן, ופחות או יותר מקדיש, אני לא יודע אם כל חייו, שטח אחרי מערכת הביטחון המצרית. הוא גם פרסם ספר על כל הנושא הזה, של אמן נטול, איך בדיוק שם הספר? מודיעין תלוש מהקרקע. מודיעין תלוש מהקרקע, ששם יש ביקורת על אמן שהוא לא השתמש מספיק בכל נושא אמן, נקרא לזה קרקע, אמן שטח. והוא מאז יש לו גם אתר משלו, שעוסק בכל העניינים האלה של שטח ומצרים וכיוצא באלה. ואלי דקל, פחות או יותר מה שסיכמתי איתו, עד, יכול פחות, אבל עד שעה ורבע יציג את המצב של מערכת הביטחון והצבא המצרי, פחות או יותר באיום עלינו, כמו שהוא רואה את זה, והוא אחד היחידים שכך רואה, והוא כמו נביא זעם, צועק הרבה זמן בשער. אחרי שאלי דקל יסיים, אנחנו נקיים דיון. כל אחד מכם יוכל להביע את דעתו, גם לשאול את אלי וגם להביע את דעתו, אבל לא יותר מ-2-3 דקות, כי אין לנו מספיק זמן, ואחרי זה אלי ישיב לשאלות וגם מתייחס להערות שיעירו. אלי, בבקשה, יש לך שעה ורבע. פחות או יותר, אנחנו לא נעמוד על כל דקה. טוב, אני אדבר בשניכם הערב על מצרים שלא הכרתם, בתיקון קל לדברי אורי, אני לא רק אדבר בנושא הצבא, אני אנסה לתת לכם תמונה כוללת על מה שמתרחש במצרים. בסוף ההרצאה, אתם תחליטו אם אתם רצים לסדר את המקלט, או אתם ממשיכים לחיות כרגיל. זה כבר נתון לכושר השכנוע שלי, ולהבנה שלכם את דבריי. אני אדבר על מספר נושאים, לאו דווקא נושאים צבאיים, אלא אם תן לנסה לתת לכם תמונה כוללת מה שמתרחש במצרים. הנושאים שעליהם אדבר מופיעים כאן על המסך, אני אמנה אותם בקצרה. מדובר בנושא הסרת כבלי העוני מהכלכלה המצרית, נושא תעלת סואץ החדשה, זה מופיע בגרשיים במרכאות בגלל שאין שם ממש תעלת סואץ חדשה, נדבר על כך. הכלכלה המצרית, אני אתמקד בנושא התיירות שהיא בצרות, ואז אני אעבור לנושא הצבאי ואדבר על צבא שמנהל מדינה. כמו כן, אדבר על צבא שמתחרה ומתנשא על האזרחים. ולבסוף אני אגיע לגועל נפש, זה צבא שמפתח תשתיות לקראת מלחמה עם ישראל. לקראת הסוף אני אדבר על עלות ההתעצמות הצבא ותוצאותיה ומשמעויותיה, בעיות הביטחון של מצרים, כל מיני אויבים אמיתיים ומועצמים על ידי התקשורת. אני אסכם, וכפי שאמרתי, אחרי הסיכום, אתם תחליטו אם אתם רצים למקלט או מנהלים את השגרה שלכם כרגיל. אז דבר ראשון, הכלכלה המצרית. מקובל בתקשורת ובכל מיני מחקרים לדבר על מצרים הענייה. אז זה נכון, מצרים היא לא מדינה שלכל אחד יש יכטה שעוגנת לו על שפת הנהר. נכון, זה נכון. אבל ההכנסה לנפש במצרים הולכת וגדלה. הגרף שלפניכם משקף את זאת היטב. אם בשנת 1990 ההכנסה לנפש השנתית עמדה על פחות מ-5,000 דולר, אז נכון ל-2018, זה הנתון האחרון שיש לי,
היא כבר עומדת על 12,100 דולר. תגידו שגם זה לא מי יודע מה העושר רב, אני מסכים, אבל כאן יש בעיה של כלל הבעיות הסטטיסטיקה, שזה הממוצעים. זאת הכנסה ממוצעת לנפש. אבל במצרים גדלה בשנים האחרונות, אני מדבר בשני העשורים האחרונים, התחילה להצטמח או לגדול שכבה עבה של מעמד בינוני שחי חיים מאוד מקובלים גם אצלנו בארץ, וגם שכבה דקה אמנם, אבל משמעותית של מתעשרים חדשים. בתמונה שלפניכם אתם רואים שכונה שהיא אופיינית מאוד לכל עיר שנבנית היום במצרים. היום במצרים סביב קהיר נבנות כ-12 ערים. בכל עיר שכזו המתכנן, הארכיטקט, מראש מייחד שטח גדול לעשירים החדשים. מה זה עשירים חדשים? לכל תושב יש מגרש של דונם, עליו הוא יכול להקים מבנה במספר קומות לו ולמשפחתו. אתם רואים כאן בחצר מגרשי בריכות שחייה לרוב, פיתוח סביבתי נרחב, יש כאן נחל מלאכותי שזורם בשכונה, וזאת לא שכונה ייחודית. כפי שאמרתי, יש למעלה מ-10 ערים שיש בהם שכונות כאלה. כלומר, קמה גם שכבה של עשירים ושחיים בהחלט בתנאי רווחה. מעל העשירים האלה יש ממש כבר שכבה של המיליונרים. אני לא יודע למנות אותם, אבל בדוגמה שלפניכם מדובר בשטח של כ-2,000 מגרשים, שלכל עשיר כזה יש מגרש של 25 דונם. אתם רואים את זה כאן בתמונה, זה מגרש גדול מאוד שבו הוא מקים לו ולמשפחתו את בית המגורים, בצד מגורים אולי לעוזרים, משרתים וכן הלאה, ובקצה של השטח הגדול הזה גם מבנה תחזוקה לחווה, לפרדסים, לגנות ושאר הפינוקים, כמובן שיש בריכת שחייה. סך הכל, היום לחיות במצרים זה לא העוני שמי שהכיר אותה אחרי הסכם השלום. מצרים, איך היא עושה, איך היא מסירה את כבלי העוני? היא עושה את זה כמובן באמצעות מיזמי פיתוח שונים. אני, מפאת קוטר הזמן, אני לא אמנה את כל מיזמי הפיתוח. כל המיזמים האלה שאני מדבר עליהם, ראשיתם אולי בימי מובארק, אבל מי שפועל רבות להגשים אותם, זה משטרו של הנשיא עבד אל-פתאח א-סיסי, ובראש כל הפרויקטים האלה עומד פיתוח מסדרון תעלת סואץ, על זה אני ארחיב טיפה בהמשך. אדבר גם קצת על בניית הבירה החדשה ומפעלי התיירות. כמו כן יש עוד שורה ארוכה של מפעלי פיתוח כפי שמופיעה בטבלה שלפניכם. לפני שאני אפרט את כל הפירוט הזה, אני אומר שכמעט כל שרשרת ארוכה של מפעלי הפיתוח, צבא מצרים מעורב בהם עד צבא. כלומר, יש לו מעורבות ממש פעילה בכל הקשור לפיתוחה הכלכלי, האזרחי של מצרים. אז אני מגיע לגומת הכותרת אבן הראשה בתוכנית הפיתוח של מצרים, שזאת תעלה סואץ החדשה. אני אמרתי לכם שמדובר במונח מכובס ואולי קצת לא תואם את המציאות. אין בתעלת סואץ כיום תעלת סואץ חדשה. תעלת סואץ אורכה 170 קילומטר, היא הייתה ונשארה תעלה חד סטרי. יש תעלה אחת. זאת למעט קטע של 35 קילומטרים, שאתם רואים אותו כאן, שבו נחרטה עוד תעלה לצד התעלה הקיימת, ורק בקטע הזה של 35 קילומטרים מתאפשרת תנועה דו-סטרית של אוניות. כל יתר התעלה, התנועה היא חד-סטרית לאמור, ב-35
ברגע שיש שיירה שנוסעת לכיוון אחד, כל יתר האוניות עומדות בצד ומחכות. כאשר מצרים יצאה במיזם הגדול הזה, זה היה בשנת 2014, היא סיימה אותו ב-2015, לכאורה בהצלחה מרובה תוך שנה לחרוץ 35 קילומטר, אז אולי זה סך הכל עסק מכובד. וכשהיא יצאה במיזם הזה, ההכנסות מתעלת סואץ עמדו על 5.25 מיליארד דולר לשנה. היא קיבלה באמצעות המיזם הזה לגרוף או להגדיל את ההכנסות מ5.25 מיליארד דולר לכ13 מיליארד דולר, מה יותר מלהכפיל. אני לא כלכלן, אני לא יודע איך באמצעות 35 קילומטר מכפילים הכנסות, אבל כנראה שיש להם תחשיבים משלהם. בפועל, מה שקרה הוא כך. המצרים באמת קראו את הנתיב הזה, אבל כשהם קראו אותו, הם לא גמרו אותו. היום, עד היום, בשנת 2020, עבודות הקריאה, דיפון הדפנות וכל מיני עבודות סביב השייט בנתיב הזה, טרם הסתיימו. אני מניח שהדבר הזה גורם להוצאות שלא שוערו בתחילה. בכל מקרה, היום ההכנסות, היום זה נכון ל-2019, זה הפרסום האחרון שיש בידי, עומדות על 6.1 מיליארד דולר. אז יש מי שאומר, בסדר, הם חלמו על 13 מיליארד, יש להם ביד 6.1 מיליארד, אז בכל זאת 800 מיליון דולר לא הולכים ברגל. זה נכון שיש הכנסה נוספת של 800 מיליארד, מיליון דולר, אבל, וזה אבל גדול, בעקבות התעלה הזאת נגרמו למצרים הוצאות לא משוערות שמטילות ספק אם בסופו של חשבון לאחר קריאת התעלה הזאת נשאר להם איזשהו רווח של גרוש אחד ביד. ההוצאות הנוספות, כמו למשל אם המצרים קראו תעלה נוספת, יש להניח שצבא מצרים לא מתכונן להשאיר את המכשול מים הזה ללא גישור, ובאמת מצרים הם לא פריירים שיתנו לתעלה הזאת ללא גישור. הקימו כמה גדודי גישור שהיום חונים מעתה ועד עולם בכדי גם לגשר על התעלה החדשה. גדוד גישור זה כמה מאות איש, אולי 1,000 איש, כמה גדודים זה 10,000, יסתיקו עכשיו את ההוצאות, לקלקל אותם, לתחזק אותם וכן הלאה, זה קצת מקזז את ההוצאות. אני אין באפשרותי למנות את כל ההוצאות. סך הכל, המצרים קיוו שבעקבות הרחבה של התעלה, המרחב של תעלת סואץ יהפוך למרכז סחר אזורי, סחר ללא מיסים, הם תכננו ערים חדשות, תכננו מפעלי תעשייה. בשורה התחתונה, הם רוצים, מה שאומרים הגששים, זה רוצים, זה רוצה אבל לא יוצא. רוב רובם של מפעלים שסביב התעלה הזאת לא נוסעים או לא קיימים או שקיימים ולא עובדים, סך הכל העסק די מקרטע. תחום נוסף שמצרים משקיעה בו רבות זה תחום התיירות. אני בחרתי להמחיש בפניכם את בעיית התיירות של מצרים בבניית מלון גדול של רשת מלונות בינלאומית בשם טוליפ. המלון הזה נקרא טוליפ אל פיירוז, הוא נמצא באיסמעיליה, בגדה המזרחית של תעלת סואץ. זה מלון שהוקמו בו מגרשי חנייה ל-500 כלי רכב. והנה, מיום הקמתו ועד היום, הרבה לפני הקורונה, בנייתו של המלון הסתיימה הרבה לפני הקורונה, מאז שהוא קם עד היום, במקרה הטוב חונים בו 5 מכוניות, אני משער שזה צוות המלון הבכיר שבא לתחזק את המקום. בכל מקרה, זו דוגמה לשאיפות יתר לתיירות, שכמובן לא הכל באשמת מצרים, יש את בעיית הקורונה, יש בעיית המחבלים שמונעים את הגעת המוני המחבלים, אבל בסך הכל
בניית מיזמי הפיתוח בתחום התיירות היא מעל ומעבר לתחזיות של כמה מומחים בעולם שאני לפחות קראתי עליהם, שיש איזשהו סיכוי שהתיירות תגדל לכמות הבתי מלון שמצרים בונה. כלומר, היא משפיעה אולי קצת עם לא חשבון, ללא חשבון מדויק. תחום נוסף בתיירות זה נושא העיר שארם א-שייח. העיר שארם א-שייח סבלה קשות מפיגוע במטוס תיירים נוסעים לפני מספר שנים. התיירות כמעט הופסקה. עם ההכנסות בתיירות בשיא שלהם לפני כעשור שנים עמדו על 12 מיליארד דולר, בעקבות הפיגוע הזה צנח למשהו בסביבות ה-4 מיליארד. מצרים כמובן מנסה להושש את זה, היא משקיעה און עתק שאותו יש לקזז מהכנסות מתיירות. על מה אני מדבר? במקרה הזה, סביב שארם א-שייח לבנית חומת ביטחון גבוהה, נוסח זאת שנבנית, שבנויה אצלנו ביהודה ושומרון, מדובר בחומה שאורכה כמה עשרות קילומטרים, זה הקו האדום שאתם רואים, יש כאן תמונה בצד שממחישה את זה, וכמובן החומה הזאת היא א' עולה כסף וצריך להבטח אותה ויש פטרולים, וכל זה להעניק איזושהי תחושה של ביטחון לתיירים. יש אכן באמת, יש חזרה של תיירות לשארם א-שייח, אבל בוודאות ובפסקנות היא לא חזרה לימי הקדם שלה. אם תשאלו אותי איך אני יודע, זה פשוט מאוד. אני סופר את המכוניות במגרשי החנייה של שדה התעופה. איך היה בשיא, כמה מכוניות היו וכמה יש היום, והמצב לא מעודד מבחינתה של מצרים. בכדי לשפר ולקדם את נושא התיירות, מצרים גם בונה הרבה מאוד כבישים, בין היתר גם כבישים שאולי קצת מוקדם היה לסלול אותם. במקרה שלפניכם, אתם רואים שהם בנו לשארם א-שייח, זו שדיברתי עליה מקודם, אוטוסטרדה באורך של למעלה מ-300 קילומטר, עם שלושה נתיבי תנועה לכל כיוון, כלומר סך הכל שישה נתיבים. אם אנחנו מוסיפים לנתיבים האלה גם את שני הנתיבים מהכביש הישן שקיימים ופעילים, סך הכל מי שהיום רוצה להגיע לשארם א-שייח, יש לו שמונה נתיבי תנועה, כאילו הייתה זאת לאס וגאס. כאן אני סיימתי בקצרה את הסקירה הכלכלית, ואני עובר קצת לנושא הצבא. הנושא המרכזי בנושא הצבא זה שצבא מצרים הוא שונה מצבאות של מדינות אחרות. אם במדינות אחרות צבא נועד לשמר ולשמור על המדינה, על האינטרסים שלה, ולהוות איזה שוג, סוג של נבוט לכל אלה שעומדים עליה לחלוטה, צבא מצרים לקח על עצמו משימה, או הוטלה עליו משימה, שלא שייך לכלל לצבא. זה הצבא שמנהל את מצרים. אני רוצה להמחיש את זה לפניכם בצילום לוויין, שנלקח מתוך הקריה, העיר הבירה החדשה שנבנית במצרים. התוכנית היא כללית לבנות עיר בירה חדשה, שבה ירוכזו כל מוסדות השלטון. ובכן, בחלק השמאלי של התמונה, אתם רואים את קריית משרד ההגנה, כל השטח הגדול הזה, שבהמשך תראו גם כמה הוא גדול, מדובר בעשרה מבנים, בכל מבנה זה למעשה מבנן, קומפלקס, שבתוכה יש שלושה מבנים, סך הכל 30 מבנים שבהם ישוקן משרד ההגנה, כמו יעבור מקהיר. בתמונה שמימיכם אתם רואים את כל יתר משרדי הממשלה שנבנים בעיר הבירה. לא צריך להיות מפענח צילומי אוויר ולראות שקריית משרד ההגנה עולה בשטחה או בגודלה על קריית כל המשרדי הממשלה. הסיבה היא פשוטה, משרד ההגנה מנהל כל דבר חשוב שמתרחש במצרים, וכל המיסטוריונים האלה זוכים כנראה רק בפירורים ממה שמשרד ההגנה משום מה מחליט לא לעשות בו. למען ההגינות, הרושם שאני מנסה להציג לכם הוא לא מדויק. מדוע? בגלל שקריית משרד ההגנה, כל המבנים הם בני חמש קומות.
בקריית משרד ימי הממשלה, יש מבנים שהם בני 15 קומות. אז זה קצת אולי מאזן את התמונה, אבל אין ספק שהקריה הזאת היא עולה בגודלה, על היקף של כל מדינה כפי שתראו בהמשך, ואני עושה את זה השוואה לתל אביב. השטח שמתוחם באדום, זה שטחה המוקף חומה ושערים וביקורות של משרד ההגנה שנבנה בעיר החדשה. במרכז יש את המשרדים של משרד ההגנה, ומסביב מגורי המשפחות. כלומר, משרד ההגנה בונה לעצמו איזה סוג של בועה, שבו יש גם עובדים, גם גרים, גם מרכזי קניות, גם מרכזי חינוך, גם בית חולים, וכמובן כוחות צבא בהיקף של למען המדיוויזיה ששומרים על הקריה הזאת. לקחתי את הקריה הזאת ובאותו קנה מידה השלחתי את זה על גוש דן. אתם רואים שגודלה של משרד ההגנה, קריית משרד ההגנה, הוא כגודלו של גוש דן. בדרום אנחנו רואים את חולון, בצפון את שפך הירקון, ובמזרח את שוליה של העיר פתח תקווה, זה כביש גאה. זה מצב לא בריא שבו הצבא לוקח על עצמו משימות ששייכים בדרך כלל למערכת האזרחית. אני סבור שהתופעה הזאת גורמת כבר היום, וכנראה תגרום גם בעתיד, לבעיות בתוך מצרים, של צבא שמתחרה באזרחים בכלים לא הוגנים. למי שהתקשה לראות בצילומי אוויר, יש לכם כאן לפניכם תמונות שאנשים יותר רגילים לראות, זה דגם של אחד מעשרת המבנים במשרד ההגנה, וזה צילום של קריית הממשלה שנבנית. הצבא המצרי לא רק שהוא מנהל את המדינה, הוא גם מנהל את עצמו. כלומר, הצבא המצרי היום זה משק סגור. הוא מייצר לעצמו כל מה שהוא צריך. כולל, כמו שבדוגמה שלפניכם, חממות. בהרבה מחנות צבא, אתם מוצאים שפע של חממות, שלפי כמות החממות זה ברור שהם לא רק נועדו להעשיר את המטבח הצבאי של המחנה הצבאי הקטן הזה. שפע כזה של חממות מתאים בהחלט גם לייצור, כלומר למחירה מעבר לחומות המחנה הזה. אני משער, אין לי כך עדויות, שחלק מהירקות שמגודלים כאן, מגדלים כאן, מוצא את מקומו בשווקי סיני, וכמובן כך יוצרים תחרות לא הוגנת לחקלאים אזרחיים שאין להם את כל הפינוק של צבא שהזמן כולו שלו והמים כולו שלו וכן הלאה. הצבא לא רק מגדל עצמו מלפפונים ועגבניות, ליד מפקדת ארמיה 3 יש שפע של לולים. זה ודאי מעבר לצורכי העופות והדגים של הארמיה. כנראה שיש ויכוח בצבא המצרי מי אוכל עופות, מי אוכל בקר. בארמיה השלישית אין לולים, אבל יש רפתות בקנה מידה ממש מתועס. כלומר, הצבא מייצר לעצמו הכל, יש לו שרשרת של מפעלי תעשייה, ואני מניח שזה גורם להרבה אי נחת, אני אומר זה בלשון המתה, בין הציבור לבין צבא שבעבר הוא היה ממש חביב על העם וחלק מהעם. בדוגמה שלפניכם אתם רואים את הצבא שפועל למיזם גדול של חממות לייצוא, כלומר ייצור ירקות באיכות גבוהה לייצוא לשווקי אירופה. אנחנו רואים כאן את הנשיא עם שובל ענק של קצינים, שכנראה בנו את כל המיזם הזה, בא לחנוך את המקום, שובל כזה מלווה את הנשיא כמעט בכל דבר חשוב שנבנה במצרים. לפני מספר חודשים נחנך מפעל תביעה והריגה חדש באל רובייקי, והנוכחות של הצבא במפעל לחוטים ממש בולטת.
עכשיו אני, זה לא רק צבא שהוא משק סגור ומטפל בכל דבר שזז במצרים, זה גם צבא שדואגים לפנק אותו. מבחינת ההיסטוריה הרחוקה, עד ימיו של הנשיא אנואר סאדאת, עד מלחמת יום הכיפורים, חיילי מצרים או שגרו בשוחות, שוחות זה בגלל אימת מלחמת ההתשה, או באוהלים, או אם במקרה יצא להם מזל, אז הם גרו בכמה מבנים של מחנות צבא שהותיר אחריו עוד הצבא הבריטי במלחמת העולם השנייה. מאז שנגמרה מלחמת יום הכיפורים, החליט הנשיא אנואר סאדאת, לא עוד חיילים גרים באוהלים, והוא הגשים את זה. היום לכל חייל בצבא מצרים יש קורת גג בנויה, אמנם עדיין בלי מיזוג אוויר, אין מיזוג אוויר בשלב זה במגורי חיילים, אבל במבנה שלפניכם אתם בהחלט רואים שזה מבנה מכובד ומאוד אופייני למבנה מגורים לחיילים שנבנים בתקופתו של סיסי. הנשיא עבד אל פתח אל סיסי דואג מאוד לצבא. יש מישהו שפרסם, אני לא יודעת כמה זה נכון, שמאז שהוא עלה לשלטון, הוא כבר העלה בפעם העשירית את משכורתם של אנשי הצבא. סליחה, אני טעות. עכשיו, לא רק שדואגים בצבא לקורת גג, אלא גם דואגים לצורכי שמיים, כלומר שהחיילים יוכלו בריכוז רב ביישוב הדעת להתפלל לבורם שהרעיף עליהם את כל הטוב הזה. אתם רואים כאן בדוגמה שלפניכם, מחנה צבאי שנבנה בשנים האחרונות, ב-2015, היום התקן הוא מסגד לכל גדוד. אם בעבר הרחוק, בעבר של מובארק הסוציאליסט ולכאורה החילוני, כמו הכל עוד שהוא היה דתי, אבל על הצבא לא הייתה דריסת רגל בנושא הדת, אז בכל מחנה של דיוויזיה או משהו, היה איזשהו מסגד קטן, שבכל זאת הם מוסלמים. היום התקן הוא מסגד לכל גדוד. לא מדובר באיזשהו אולם תפילה צנוע שמאפשר תפילה. מדובר במבנים מושקעים שעלותם כסף רב, בחלקם יש צריכים, בחלקם יש כיפות, סך הכל עסק מושקע. בדוגמה שלפניכם זה מחנה חדש עם 15 גדודים, לכל גדוד כמובן יש מסגד, אבל הדבר המעניין במחנה הזה, שלמרות שהמחנה נבנה אך לפני 5 שנים, ותוכנן כנראה תכנון ארכיטקטוני מדוקדק, זה לא איזשהו מחנה חפלאפ כזה שנבנה, אנחנו רואים לאחרונה שרוב המסגדים במחנה שטחם הוכפל, כרגע על ידי סככה מחוץ למסגד. מה שזה בא ללמד אותנו, שהדת תופסת היום מקום מרכזי בחייו של הצבא, הנשיא סיסי עצמו מצעיר על עצמו שהוא אדם מאוד דתי, וכנראה זה בא לידי ביטוי בכך שלכל גדוד יש מסגד ומסגד מכובד. אחרי שצבא מצרים דואג לצורכי השמיים של חייליו, הוא כמובן יודע שצריך גם קמח, לא רק תורה, ויש כמובן חדרי אוכל. אם בעבר חיילים בצבא מצרים, איש אכל באוהל שלו או משהו כזה, היו מביאים את האוכל עם רכב נגרר, אבל זה בעבר הרחוק, היום יש חדרי אוכל מסודרים, אבל שימו לב לתמונה הזאת שהיא מייצגת היום את מה שמתרחש במחנות הצבא. זה שולחן הקצינים בחדר האוכל, שולחן לקצינים, יש עוד כמה שולחנות כאלה במחנה. מדובר כאן לא בפילד מרשלים, לא במרשלים, לא באוגדונרים, חיילים, קצינים בדרגות נמוכות של סגן משנה סגן, כל המתקן הזה זה בסיס הדרכה לחיל רגלים, אלה לא לוחמי שייטת או קומנדו מאותרים שהממשלה רוצה לפנק אותם, סתם חיילים שמלמדים או קצינים שעוסקים בהדרכתם של חיילים. אז שימו לב לקצינים, הם מסבים סביב שולחן עגול, יושבים על כיסאות מרופדים ואוכלים בכלי חרסינה. עוד דוגמת קצרות לשפע, זה בסיס הדרכה
הכיתות לימוד. יש כאן מגרשי ספורט תחת קורת גג. כנראה חוששים לשיזוף יתר שהילדים הם בתוך מבנה. שימו לב לאודיטוריום בתוך בסיס הדרכה. אני מניח שהוא מתחרה בשקט בהיכל התרבות בתל אביב. כמובן יש גם בריכות שחייה, וגם כאן קיימת הבעיה של השיזוף יתר של החיילים. חלק מבריכות השחייה נבנה בתוך מבנים, כלומר בריכות שחייה מקורות. כמובן שבשעות הפנאי דואגים גם למועדנים וכן הלאה. אוקיי, עד כאן עסקתי בנושא הפינוקים שהמשטר מעריף על הצבא הזה, ועכשיו קצת נעסוק יותר אולי בגועל נפש, בהכנות הצבאיות. צבא מצרים מתעצם מאוד, ואני לא אפרט את זה בהרצאה הזאת, פשוט אין זמן למנות את כל שפע כלי הנשק שהוא קונה, אני רק אתן מאפיין אחד. אם עד לפני כעשור צבא מצרים רכש כלי נשק, מה שנקרא יד שנייה, כלומר כלי נשק שנפלטו על ידי המעצמות, בגלל שהם בתוכם המציאו כלי נשק משוכלל יותר, והם רוצים להוציא אותו מהשירות. לא כן המצב היום. היום צבא מצרים קונה את הדבסט, את הדבר הכי חדיש, הכי טוב שיש בכל תחום. אם זה טנקים, הוא רוכש טנקים T-90, שזה המילה האחרונה בטנקים. אני לא רוצה לפרט את כל התכונות הטכניות של הטנק הזה, אבל יש מומחים לא מעטים שטוענים שהוא עולה אפילו על הטנק האמריקאי, האברמס. אבל אני לא רוצה להיכנס לזה, בכל מקרה זה מדובר בטנק מהמעלה הראשונה. אבל כל אלה שחוקרים טנקים וחוקרים נשק, אז יש לכך מספר פרסומים, וכפי שאמרתי אני לא אפרט. מה אין בפרסומים האחרים? זה תשתיות. הטענה שלי היא פשוטה. ברגע שמדינה קונה כלי נשק, אז זה משהו כזה, סדר העדיפויות הלאומי מוכנה להקדיש כסף, וכאן מדובר בעשרות מיליארדי דולרים, כפי שתשמעו בהמשך, לרכש, אבל עדיין זה לא מצביע על הכוונות. משום שאם זה טנק, אז הוא יכול לפעול מול טורקיה ומול איראן ומול לוב ומול אתיופיה. זאת סדרת של האויבים שמועצמים על ידי התקשורת שלנו. אבל זה עדיין לא עומד התוכניות. מי שבאמת רוצה להבין צבא, לאן פניו מועדות, אני מציע לו שיסתכל מה הם התשתיות שהוא מכין עבור אותה צבא. זה נקרא הכשרת זירת הלחימה. וכאן, מי שיעשה כן, יופתע לגלות שרוב רובה של התשתיות שנבנות במצרים, נבנות משום מה רק בחזית מול ישראל. כל יתר האיומים, כפי שתשמעו בהמשך, לא בונים להם תשתיות. כלומר, אולי קונים טנקים, אולי קונים צוללות, כל מיני דברים נפלאים, אבל לא בונים מחסני תחמושת כדי לאפשר לחימה מול לוב או מול אתיופיה או מול טורקיה וכן הלאה. גם כאן אני אעבור רק בקצרה מה הם עושים בתחום התשתיות מפאת קוצר הזמן. אז אם עד 2004 היו בסיני, בניגוד להסכם השלום, מחסני תחמושת בהיקף של 25,000 מטר רבוע, הם הגדילו את זה בשנים האחרונות, ובמיוחד בין השנים 2007-2010 בתחום הזה של התחמושות, יש היום בסיני 66,000 מטר רבוע. ואני כאן נגע אולי בנקודה מרכזית בתחום ההתעצמות בסיני, כל היתר אתם רואים בטבלה, זה נושא אפשרויות החצייה של התעלה. תעלת סואץ מהווה מכשול מים, וכמובן שגם לצורכי פיתוח אזרחי, וכמובן גם לצרכים צבאיים,
יש לגשר עליה, ניתן לגשר עליה בכל מיני אפשרויות, ומה שהיה באמת עד שנת 2004, זה היו שישה אפשרויות חצייה, מתוכם מנהרה אחת, שקרא אותה עוד אנואר סאדאת, שני גשרים עיליים, שבנה מובארק, ועוד שלושה גשרים צבאיים. גם זה הרבה מעבר לצרכים הצבאיים של הצבא המצרי בסיני, להזכיר לכם, הסכם השלום מתיר לצבא המצרי להחזיק אך ורק דיוויזיה אחת בסיני, ודיוויזיה אחת בוודאי לא צריכה שישה גשרים או מעברים. שמה תאמרו, טוב, יש גם פיתוח אזרחי, אני רוצה להרגיע אתכם, חוץ מתיירות ובתי מלון, אין כמעט שום פיתוח אזרחי, אם תבקרו בסיני, תמצאו אותה כמו שאישרתם אותה מאחריכם, למעט שרשרת ארוכה של בתי מלון באמת, שנבנתה לאורך החופים, אבל גם בשביל זה לא צריכים שפע של גשרים. מה קורה היום? ששת המעברים על התעלה צמחו ל-60 מעברים. הגדלה של 1,000%. מביניהם נוספו עוד 5 מנהרות, נוסף גשר, והיתר גישור צבאי. השאלה הגדולה שנשאלת, מה קרה, וכל זה נעשה דרך אגב משנת 2013. כל מה שרוב הדברים שמופיעים כאן בטבלה, דברים שנעשו מאז 2013, אתם רואים כאן את המספרים לפניכם. השאלה, למה אחרי 2013, כשמצב שלום עם ישראל, מספר הגשרים גדל בכזאת צורה? את ההסבר אתם תחשבו לבד. אני עובר לנושא הבא, זה הנמלים. נמלים, אז א' בסיני נבנים, יש כיום 3 נמלים צבאיים. אחד בשארם א-שייח, שאנחנו אותרנו מאחורינו, והוא כיום ללא שימוש של אוניות מלחמה רציניות, אני לא מדבר על סירות משמר וכן הלאה, אבל נבנים בסיני 2 נמלים מאוד גדולים, האחד באל-עריש, והשני בפורט פואט, שזה מול פורט סעיד. אבל זה לא הסיפור. הסיפור הוא שבשנים האחרונות, בעשור האחרון בעיקר, נבנים במצרים 11 נמלים. אני אין לי מעקב אחרי כל האומות בעולם, אבל אני מטיל ספק אם תחפשו במדינות אחרות גדולות ממצרים, עשירות ממצרים, האם הם בונים בעת ובעונה אחת, 11 נמלים. מתוך 11 נמלים, 7 מיועדים לצבא המצרי. כמובן שגם נמל אזרחי, אין לו שום בעיה לשמש את הצבא בשעת הצורך, לכן אני גם מונה את 4 הנמלים האזרחיים. אם אתם ממקמים את הנמלים על גבי מפה, שזה העיסוק המרכזי שלי, לראות איפה דברים נבנים, אתם רואים שרובם נבנים בים התיכון, ומיעוטם בים האדום. באשר לים האדום, למדינת ישראל, מאז הסכם השלום ממילא, אין אופציות ימיות להילחם בים האדום. כל הים האדום נשלט מערי סיני, עם רוגטקה אפשר לפגוע בכל ספינה שעוברת כאן, אני כמובן מפריז, ולכן אין לנו אופציה צבאית. מי שמקים את הנמלים כאן, המצרים שמקימה, היא מקימה אותם להגן על נתיבי השייט לתעלת סואץ, לכל אורכם, מפני כל מיני מפגעים, לא יודע, הוטים, או כל מיני אנשים, כוחות פרוקסי של כל מיני מדינות, שאולי יש להם אינטרס לחבל בשייט, אז הוקמו כאן שני נמלים בים האדום. רוב הנמלים הם בים התיכון, כשהדגש המרכזי הוא לנמל שנבנה 140 קילומטר מגבול מצרים, לוב ועין הגילה. מי שבונה נמל כאן חדש, הנמל הזה החלו לתכנן אותו ב-2010. מי שתכנן אותו חשב על סגירה או שליטה ימית בנתיבי השייט לישראל. למה?
משום שכל האיומים היום שיש על מצרים, ויש היום איומים בשטח הים, אלה איומים חדשים שנולדו בשנים האחרונות. זה סכסוכים עם הנפט, עם הטורקים, סכסוכים בלוב, הכל נכון, הכל יפה, הכל נהדר, אבל כשהתחילו לבנות את הנמל הצבאי בעין הגילה, הסכסוכים האלה לא היו קיימים. למה? א', אז עוד לא מצאו ים נפט בים התיכון, ואם אין נפט, אז אין על מה להתקוטט עם כל אומות העולם, בעיקר הטורקים. אין סיבה לריב. וב', באותם ימים שהתקבלה ההחלטה לבנות את הנמל הזה, טורקיה הייתה בת בריתה האמיצה של מצרים, להזכיר לכם, מורסי הם האחים המוסלמים, הטורקים הם האחים המוסלמים, הם שילבו ידיים זה בזה, ואיזשהו סיבה שמשטרו של מורסי, או לפנה כשהתחילו לתכנן את זה בימי מובארק, חלם על איזה שהם סכסוכים אלומים עם הטורקים. אני דיברתי מקודם על העושר שצבא מצרים נוהג עם עצמו, אז זה אחד הנמלים שנבנה בים האדום, שימו לב, זאת שרשרת מבני מגורי החיילים, במחנה הזה משרתים אלפי חיילים, אני לא כולל בזה את הקצינים, אני אומר חיילים חיילים שאינם נושאים דרגות קצונה, אלה מגורי ה... סליחה. אלה הם מבני המגורים לחיילים, אבל לשים כאן לב לפרט מעניין, לפחות אותי הוא מעניין, זה מבנה מפקדת הבסיס והכביש המוביל עליה. במפקדת הבסיס יש שלושה נתיבי תנועה, למשל היא הייתה למעשה הפנטגון בוושינגטון. כלומר בונים בלי חשבון, שמים כסף על הצבא, כמה שנכנס. אמרתי לכם שמצרים התעצמת מאוד, והיא גם בונה תשתיות, אז מה זה קידם אותה בעולם? התהליך התחיל בעיקרו מאז שעבד אל פתח אל סיסי תפס את השלטון במצרים בשנת 2014, לפני זה הוא היה שר הגנה, אני מניח שהוא כבר אז הוא היה מעורב בדברים האלה, אבל בואו נראה מה קרה מ-2012, לפני שהתחיל מסע הרכש, הרכש ללא מצרים, מה קרה במעמדה של מצרים. כבר אז, ב-2012, צבא מצרים היה הצבא ה-14 בגודלו בעולם. יש מכוני מחקר לא, שמונים עוצמות צבאיות ומדרגים אותן, המכונים האלה מונים בדרך כלל כ-140 מדינות. מתוך ה-140 מדינות, מבחינה צבאית, כבר ב-2012 צבא מצרים היה במקום ה-14, מי שקידם אותו הייתה ישראל במקום ה-13, וטורקיה במקום ה-11. אז לכאורה היה לו אתגר, אם באמת הוא רואה, באותם ימים אולי היה לו סיבה לראות את טורקיה אויב, ובוודאי לא ישראל, שכמהה לשלום מאז שהיא נולדה, אבל בוא נגיד שכן, אז אוקיי, אז מה קרה? היום, אחרי מסע הרכש, מצרים היא נמצאת במקום התשיעי מבחינת עוצמה צבאית כוללת. היא עוקפת את טורקיה שבמקום ה-11, היא הרבה מעבר לאיראן שנמצאת במקום ה-14, היא הרחק הרחק קדימה מישראל שנמצאת במקום, גם בטבלה, מאתיופיה, שהצבא שלה מוערך פחות או יותר במקום ה-60 בגודלו בעולם. אז מה קרה? לפני מסע הרכש, כבר אז מצרים הייתה המדינה החזקה מכל ארצות ערב. טורקיה, כידוע לכם, הם לא ערבים. רק טורקיה וישראל היו חזקות ממנה. אחרי מסע הרכש, מצרים היא המדינה החזקה בכל העולם המוסלמי, כמובן שהיא גוברת ישראל. ואז נשאלת השאלה הגדולה, מתי ייעצר מסע הרכש? מסע הרכש הזה לא נעצר, רק לפני חודש-חודשיים התבשרנו שמצרים ככה חטפה במחירי מציאה
שתי פריגטות ועוד 10 סוללות, ספינות, זה קנתה שתי פריגטות מאיטליה, והזמינה עוד 10 ספינות מגרמניה. למה? כלומר, השאלה היא מתי זה ייעצר. אני, לצערי, אין לי תשובה, אם כבר ממילא עקפו את ישראל פי שתיים יותר גדולים, איפה זה עומד לעצר? לי אין מושג. כל ההתעצמות הזאת, גם ברכש של אמצעי לחימה, וגם בבניית תשתיות, עולה כסף רב, הכסף הזה הוא זה שגורם למצרים לא להתאשר של... ומונע את היחטות שיגנו בבתיה של כל תושבי מצרים. אתם תראו תקף את החשבון שמופיע לפניכם. עלות הרכש שמפורסמת בעולם, אני תמחרתי את זה, יש לי תחשיבים מפורטים באתר האינטרנט שלי, זה 40 מיליארד דולר. מדובר ברכש מהשנים 2013 עד 2020. מעבר לזה, מצרים במגעי רכש לעוד 10 מיליארד דולר נוספים, כלומר, יש לנו כבר רכש שיש עליו עדויות כתובות של עלות, אנחנו מדברים כבר על כ-50 מיליארד דולר. אבל כאן צריך לקחת בחשבון שני דברים. א', שסביר להניח, שאני, עם כל כוחותיי המופלאים, לא הצלחתי לעקוב אחרי כל פריט רכש שנקרא בעולם. כלומר, יש, על המספרים שאני נוקב, יש להוסיף עוד פריטים שאני לפחות לא הצלחתי לעלות עליהם, זה א', ב', חלק מהרכש זה רכש בייצור עצמי. אני אמרתי לכם שבמצרים יש עשרות של מפעלי תעשייה צבאית שמרכיבים טנקים, מייצרים נגמשים, מייצרים מטוסים וכן הלאה, וחלק סביר להניח כהשערה שלדעתי היא מבוססת מאוד, שמצרים גם חלק מההצטיידות שלה נעשה באמצעים קיימים. אני בגלל צניעותי המופלגת, אני מכניס רק עוד כ-20 מיליארד דולר לרכש עצמי, מי שיש לו דמיון יותר גדול, בהחלט יכול להגדיל את המספר הזה. ואז אנחנו מגיעים לאמצעי התשתיות, רק שתקבלו מושג, כדי לבנות נמל צבאי חדש, גדול, מדובר בנמלים שאורך הרציף שלהם הוא קילומטר, זה לא איזשהו נמל קטן לכמה יחטות או לשני סטילים. לפי שיחה שלי עם מומחים, לבנות נמל זה סדר גודל של 4-5 מיליארד דולר. מכיוון שהם בונים 7 נמלים צבאיים, כבר הלכו 35 מיליארד דולר. לכן אני סבור, שההשערה שלי שבפיתוח תשתיות צבאיות הם משקיעים לפחות 50 מיליארד דולר היא השערה צנועה. סך הכל, מבין השנים 2013-2020, מצרים משקיעה בנושא ההתעצמות לפחות 120 מיליארד דולר, אם הכסף הזה, חלקו לפחות, היה מופנה לעבר המשק האזרחי, אני מניח שמצבה הכלכלי של מצרים לא היה מעורר דאגה, כפי שאתם תשמעו בהמשך. אני עכשיו עובר, אני מתקרב לסיום, ואני מגיע לבעיות הביטחוניות של מצרים. אני בחרתי להשיג בפניכם איזשהו מחקר מחוקר שאני לא מכיר אותו אישית, אני לא יודע את יכולתיו, אבל אני חושב שמה שכתוב כאן לפניכם מייצג נאמנה את כל מערכת המחקר והעיתונות ובארץ, כלומר לגבי האיומים שיש על מצרים, האיומים שרובצים על מצרים. הרעיון שלהם, ברור, זה שמצרים מתעצמת וקונה רכש, זה כל תינוק יודע. השאלה למה היא בונה, ואז מעצימים כל מיני איומים, להסביר, תשמע, מה אתה רוצה שמצרים לא תתחמש מול כל שפעת ה... אויבים שקמים עליה לחלוטה, אז בואו נראה מה נאמר. המאמר הזה עוסק בעיקר בכך שצבא מצרים ששואב בסיני, שמונה על פי הודעתו של רמטכ"ל צבא מצרים, 44 אלף חייל, לא מצליח להתמודד עם כמה אלפי מחבלים מצוידים בכלי נשק קלים,
אולי קצת רקטות יש להם, מצוידים בטויוטות, מקלעים, דברים שכאלה. והמאמר מנסה, מאמר ארוך, אני לא מביא כאן את כולו, מנסה לנתח למה זה נרשע. אז מה הם כותבים? פילודה זה וכזה. אחד האתגרים הביטחוניים המרכזיים הניצבים בפני המשטר המצרי במרחק של עשור, ניתן לסכם את המערכה הצבאית נגד האתגר הזה ככישלון. הדבר מונע, נובע משתי סיבות. כאן תקשיבו היטב מה אומרים במאמר הזה. הראשונה, הקצאה מוגבלת יחסית של משאבים לצורך מיגור האיום. אני לא יודע אם כותבי המחקר הזה יודעים שלפי התחשיבים שלי, בסיני יש 170 גדודים. 170 גדודים זה היקף של כ-3 דיוויזיות. אם זה לא מספיק למגר כמה אלפים, וזה הקצאה מוגבלת יחסית של משאבים תמי התני. ועכשיו ממשיכים כאן, וזאת בין היתר, נוכח התמודדותה של קהיר עם אתגרים גיאו-אסטרטגיים הנתפסים בראייתה כמאיימים ביותר, ובראשם המאבק נגד האחים המוסלמים מבית, המשבר הכלכלי החריף, היריבות האזורית הגוברת עם טורקיה, האיום הביטחוני מכיוון לוב, והמתיחות עם אתיופיה על רקע בניית הסכר, התחייה בנימוס הכחול. הסיבה השנייה שאני דרך אגב מסכים לה, לקידת אסטרטגיה שגויה על ידי המשטר המצרי, הנשענת על הפעלת כוח צבאי רב עוצמה, אשר הסבה פגיעה קשה לאוכלוסייה האזרחית. אז בואו נראה מה עושה מצרים נגד שפעת האיומים שזוג המלומדים הזה מרעיף עליה. אם מנתחים את כל הפיגועים והאיומים על הצבא המצרי בסיני, ומתחמים את זה גיאוגרפי, רואים שרוב רובם של הפיגועים נעשה בתא שטח מאוד קטן, מאוד מצומצם, שאני קורא לו מרובע אדמים. למה המצרים לא מחסלים את הקטע הקטן הזה שאורכו 30-30 קילומטרים? אני לא רוצה לעמוד בהרצאה הזאת, אין כרגע ענייני לעסוק בבעיית מצרים והארגוני החבלה, אבל מדובר בשטח קטן. כל יתר סיני, אין בעיות ביטחון. נגד, כשאני אומר אין בעיות ביטחון, אין בעיות ביטחון נגד צבא מצרים. יש כמובן בעיות של האסלאמיסטים, שאינם חפצים, שנשים מאורטלות, תטיילנה באדמת הקודש של סיני. אבל הבעיה הזאת קיימת בכל מקום, גם במצרים, גם בחוף הים באלכסנדריה. הצניעות היא מעל הכל בעיניהם של האסלאמיסטים. מה קרה בשנה האחרונה? לכאורה המעגל הזה של המחבלים נפרץ. בשנה האחרונה היו מספר תגחיות בהם נהרגו חיילים מצריים באזור ביר אל עבד. אני לעת הזו איני סובר שהמחבלים הצליחו לפרוץ את טבעת הכיתור הזאת ופתחו כאן חזית חדשה. לדעתי מדובר כאן בסכסוך חמולות. אני רוצה להזכיר לצופים, למאזינים, שלפני כ-3, אני לא זוכר, לפני שנים מספר, עקב סכסוך פנימי בין הבדואים כאן, כוח אחד פרץ לתוך מסגד והרג 300 מבני עמו. אני מניח שהסכסוך הזה ממשיך לבעבע, וכשצבא מצרים מנסה לגשר, לפשר, גם הוא חוטף מדי פעם כמה צרורות ונרגים כמה חיילים, אבל ימים יבואו, בכל מקרה מדובר בתא שטח קטן, וצבא שנמצא בשטח הזה, שמונה כסדר גודל של 3 דיוויזיות. כפי שאמרתי לכם מקודם, אם רוצים לראות איומים של צבא, זה לא רק לראות את הנשק ולספור תותחים וכלים, אלא לראות איך הוא ערוך, איפה הוא בונה את התשתיות, עם מה הוא מתמודד. ובכן, בסיני אמרתי לכם, הכוח שנמצא בסיני, הוא מעל ומעבר, הרבה מעבר לצורכי כמות המחבלים הקטנה שנמצאת במרחב הזה. רוב רובו של הצבא המצרי, משום מה, ערוך במרחב קהיר התעלה.
אז מה קורה מול שפעת האיומים האחרים? בגבול הלובי, מאז לפחות 20 שנה, ארוחות שתי דיוויזיות מופחתות. כשאני אומר מופחתות, חסר בהם א' בכל דיוויזיה חטיבה, אבל גם אלמנטים חשובים בדיוויזיה, כמו מערך הגנה אורגני של הדיוויזיה, הגנת נומם, ועוד כמה דברים לא נמצאים בדיוויזיה, לא רק כאן בדיוויזיה אחת ממוקנת, שפרוסה על הגבול מצרים לוב בסלום, ומאחורה, בסיגי ברני, דיוויזיה מוקטנת מופחתת של שריון. והנה, בשנה האחרונה נשמע כל צחצוח חרבות מפי הנשיא עבד אל פתח אל סיסי, שהביא לכאן עיתונאים ועשה כאן מסדר רב עוצמה, ובו הוא הפריח איומים, מנוסח תחזיקו אותי, אם, לא, אם אתם שמה בלוב הרחק הרחק, במרחק של למעלה מ-1500 קילומטר, תנסו להתקרב לאזור סירט, אזור סירט זה מרחק 1000 קילומטר מגבול מצרים, לא? אם אז, אם אתם תתקרבו לסירט, יבולה לכם. כלומר, איום צבאי שבסדר. מה קרה אם כך לקוחות ערוכים כאן? מאז אותו מסדר בסכסוך החרבות וההצהרות הפוליטיות, הסדק, סדר הכוחות שערוך במרחב הזה לא גדל אפילו בגדוד אחד. כלומר, אולי מול המיקרופונים יש איומים, בפועל לא נעשות הכנות בזירה הזאת למלחמה. כשאני אומר הכנות, זה לא רק גייסות, יש שתי דיוויזיות, זה מספיק טוב שנלחם בלוב. מי שמתכוון למלחמה, סביר להניח שרצוי שיבנה גם כמה מחסני תחמושת, ועוד כל מיני דברים שצבא מכין את עצמו, ובוודאי שהוא צריך להגביר את הגנת הנומם, משום שבלוב היום הוא רב הצבא הטורקי, לצבא הטורקי יש כמובן חיל האוויר, ומן הראוי שמצרים תאגן על שתי הדיוויזיות שכאן באמצעות טילים, כמו שהיא מגינה, כאן באזור הזה יש בערך 100 בסיסי טילי קרקע אוויר. אני אולי קצת מגזים, אז יש כאן 80 אולי, אבל רוב הטילי קרקע אוויר נמצאים במרחב הזה. תוכלו לקרוא לכך מחקר מפורט אצלי. בכל מקרה, לא נוספה כאן אף סוללת מומם להגן על הכוח הזה. ועכשיו, יש עוד איומים לגבי השייט והנפט וכל... הכל נכון, יש באמת סכסוך על המים הכלכליים בים התיכון, בגלל שיש כאן עושר, וכשיש עושר, אז יש כאלה שלוטשים עין על העושר. אבל לכל אורך החוף של מצרים, 1000 קילומטר חוף בים התיכון, אין תשתיות שמאפשרות לחימה אפשרית מול טורקיה. משום שטורקיה אין איזה סביר, שהיא תגיע עם טנקים למצרים, בגלל שהמרחק אלפי קילומטרים, ואין לה מספיק נחתות בכדי לעשות את הנחיתה בנורמנדי עם הטנקים שלה, לכן סביר שהיא תפעיל אוכל ים, אוכל אוויר. מדינה שחשה מאוימת על ידי הטורקים, מן הראוי שהיא תבנה אילו שדות תעופה כאן במרחב הזה, שיהיה יותר קל לפעול בים, תקים כאן קצת מצבורי תחמושת, אולי תמקש את החוף. יש כל מיני דרכים שמדינה שחוששת מפני איום של אימות צבאי עם טורקיה, שהיא תעשה. לעת עתה, פרט לנמלים שבונים במרחב הזה, והחלטה לבנות אותם, ורובם נבנו לפני הסכסוך עם הטורקים, אין כאן שום פעילות. אז מה קורה מול האיום, נניח מול איראן? התשובה היא פשוטה. אפס, לא קורה כלום. יש אומנם איומים אולי דתיים, אבל לא מעבר לזה. לגבי האיומים, הנושאים אני תכף אפרט. איפה כן יש באמת בעיית ביטחון? אני סבור שבעיית הביטחון המרכזית של מצרים, עליה עמדתי במשך זמן ניכר בהרצאה שלי, זה בעיית ביטחון הפנים, משום ששר חינו של הצבא והמשטר הזה בעיני העם. הרקע הוא פשוט. ימיו האחרונים של הנשיא מובארק, הוא היה איש זקן,
הוא היה איש חולה, חלק מזמנו הוא בילה בבתי חולים באירופה לכל מיני, לטפל כל מיני מחושים שיש לו, ויתר הזמן הוא בדרך כלל בילה בארמון הנפלא שהוא בנה בשאר למשך. הוא המעיט להתעסק בצורכיה של מצרים בשנות שלטונו האחרונות. והנה, כפי שאמרתי לכם, אני חושב ששר חינו של הצבא והמשטר, יש לזה הרבה עדויות על מעצרים המוניים, יש גם דיבורים שאין לי באפשרותי למדוד כמה אנשים מוצאים להורי, כמו שכל מיני פרסומים שיש. אבל מה אני כן יכול להגיד? בעיר הבירה חדשה, כעיר החדשה, הממשל המצרי בנה לו, הנשיא מצרים, ארמון נשיאות חדש לתפארת, ממש לתפארת, כלומר, זה פנינה ארכיטקטונית, שאליה מגיע סדרה רחבה, כמו בוושינגטון, משהו מכובד, כמעט שכל העם יראה את יופיו ועוצמתו של הנשיא. מה קרה בשנים האחרונות? א', כל המתחם הזה נבנה סביבו חומה, חומה גבוהה שמסתירה את חלק מיופיו של הפלא הארכיטקטוני שהולך ומוקם. אבל אפשר להגיד בסדר, זה המון גבוה, אז גם מה שיתנסה מעל החומות יראו. הדבר הגדול והחשוב זה מה שקורה בשנה האחרונה. סביב החומה, סביב הארמון, נבנית חומת אפר שמקיפה אותו מכל עבריו. לא מדובר בזה הרמה של אפר ששפך איזה טרקטור, מדובר בהר של אפר בגובה מוערך של 25 מטרים. 25 מטרים זה כגובהו של בניין בין 8 קומות. כלומר, כל הארמון היפה והנפלא שנבנה כאן יהיה מוסתר תחת הר של חול. למה הר של חול? להגן עליו מפני פיגועים של כל מיני אנשים שאולי זוממים להתנכל לנשיא. מה באשר לאיום על אתיופיה? אתיופיה באמת מונה סכר, אבל כיום, לעת הזו, הסכר הזה, בניגוד לפרסומים שיש בתקשורת, שהוא מאיים לייבש את מצרים, לדעתי אלה הם דברי הבל, שאין להם אחיזה במציאות ההנדסית של הסכר. וזאת מדוע, הסכר הזה יוצר אגם שיכול להכיל בנפח שלו כ-74 מיליארד מטר קוב. כמובן שאם יסגרו את כל השערים של הסכר ולא ייתנו לאף טיפת מים, 74 מיליארד מים יימנעו מהניוז, ולכאורה באמת זה מסכן את מצרים. אלא מה? אלא מה? באסואן קיים סכר מצרי שעוד נבנה בימיו של נאסר, הסכר הגבוה באסואן, ולא מאחורה, מאחורי הסכר, יש אגם עם 134 מיליארד מטר קוב. במילים אחרות, גם אם אתיופיה תסגור את השערים עד תום, המים שיש מאחורי אגם נאסר יאפשרו למצרים לחיות כרגיל, בלי שאף אחד יצטרך לקצץ טיפה אחת של מים, עד אשר האגם באתיופיה יתמלא, המים יגלשו מעל המגלשה, וישובו לאפיקם כמימים ימימה. אז כמובן למצרים מאוד לא נוח שאתיופיה נוגעת בסכר שלה. הסכר באתיופיה לאורך זמן רב, מדובר בעוד עשרות שנים, אחרי שאתיופיה הקימה כאן סכר, ויהיה לה חשמל בזול, היא תוכל לפתח את מדינתה, ובעקבות פיתוח המדינה היא תתחיל גם לנצל את המים שבאגם לא רק לצורכי חשמל, אלא גם לצורכי חקלאות, או אז, באותם ימים רחוקים, תהיינה בעיות של זרימת מים מאתיופיה לכיוון הנילוס. זאת בעיה רחוקה לטווח המאוד רחוק, ולעת עתה, מצרים לא מאוימת. בכל מקרה, גם אם אני טועה, וכל המספרים שאני נקפתי הם מופרכים, הכל אפשרי. דבר אחד, איש לא יוכל להתמודד. לאורך גבול
מצרים סודן, בין אתיופיה לבין מצרים עוברת מצרים, זאת גם מדינה ענקית בשם סודן, לא נבנית שום תשתית צבאית שמאפשר, שמסבירה את ההתעצמות הצבאית שמניתי. אם מצרים באמת רוצה לשעות עם כ-4,000 הטנקים שלה לכיוון אתיופיה ולכבוש את המדינה הסוררת שהקימה סכר, בבקשה, זה שיקול צבאי, אבל לצורך זה צריכים לבנות לאורך הגבול, לשפר את הכבישים, לבנות תחנות האזנה, להקים עם שרי קשר, להקים אגרי דלק, לבנות מחסני תחמושת, כל זה לא נעשה. אז תגידו, בסדר, אבל נבנה נמל ברז בנס. נכון, נבנה נמל ברז בנס. אז א', הנמל הזה רחוק מהגבול 250 קילומטר. למה לבנות כל כך רחוק? אפשר לבנות אותו הרבה יותר קרוב, אבל אני לא מתייחס לזה. הנקודה המרכזית, שאתיופיה היא מדינה מוזרה, אין לה יציאה לים, לכן שום איום ימי של מצרים באזור הזה לא מאיים על אתיופיה, ושהיא מדינה ללא מוצא עם הים, כלומר מבחינתי האיום על אתיופיה מועצה. עכשיו זה לא אומר, זה לא אומר שמצרים מחר או מחרתיים לא תיקח 50 מסוקים, תעשה פשיטה גדולה ותפוצץ את הסכר. בהחלט אפשרי, אם הוא מאיים עליה מאיזושהי סיבה, בבקשה שתפוצץ אותו, אבל בשביל זה לא צריך לרכוש 500 טנקים הכי חמישים שיש בעולם מרוסיה, ובשביל זה לא צריך לבנות את כל התשתיות שנבנות בסיני. אם אני מסכם, אני כבר לקראת הסוף ממש, אתם רואים כאן לפניכם את השטח שבתוכם בירוק, סביב, בתוך השטח הזה נבנות עיקר התשתיות